וידבר אדוני אל משה לאמור, פינחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל, בקנאו את קנאתי בתוכם, ולא כיליתי את בני ישראל בקנאתי. לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום, והייתה לו ולזרעו אחריו ברית כהונת עולם, תחת אשר קינא לאלוהיו ויכפר על בני ישראל. ושם איש ישראל המוכה, תודה רבה, ושם איש ישראל המוכה אשר הוכה את המדיינית זמרי בן סלו, נשיא בית אב לשמעוני. ושם האישה המוכה המדיינית כוסבי בצור, ראש ומות בית אב במדיין הוא. וידבר אדוני אל משה לאמור, צרור את המדיינים והכיתם אותם, כי צוררים הם לכם בנקליהם אשר נקלו לכם על דבר פאור, ועל דבר כוסבי בת נשיא מדיין אחותם המוכה ביום המגפה על דבר פאור. תסתפק בפסוקים הללו, מאורע עצוב מאוד, עצה של אדם רע מעללים, רשע שהיה נביא, שדיברנו עליו בשבוע שעבר, היה נביא והפך לקוסם והפך לבהמה, פשוט מת מוות של בהמה. אתם יודעים, פה בפרשת שבוע שלנו כתוב שהרגו, עם ישראל הרגו את אבי ואת רקם ואת חור ואת סור ואת רבע, חמשת מלכי מדיין, ואת בלעם בן בעור הרגו בחרב. מה זה? מה קרה עם בלעם בן בעור? ומה זה התורה מציינת שהרגו אותו בחרב? אומרים חזן, בלעם בן בעור בא לבקש מבלק כסף על העצה שהוא הציע לו להחתיא את בנות ישראל, להחתיא את בני ישראל בבנות מואב, וזה הצליח כמעט לגמרי, בר מינן ולא חיליתי, אבל 24 אלף בישראל מתו, זה המון המון אנשים. מתו במגפה לפני השם, הוא בא לקחת את הכסף, כשהוא בא לקחת את הכסף הזה, אז עם ישראל הרגו אותו. איך הרגו אותו? כתוב שהוא הגיע, הוא אמר איזה שם טומאה ועלה באוויר. פנחס בן אלעזר אמר שם ועלה באוויר, שם עליו טס, שכתוב עליו שם המפורש, והוריד אותו למטה, ואז דקרו אותו בחרב. תקשיבו טוב. שואל רבנו הארי, אומר, אני לא מבין את פנחס. מה אתה עושה? הוא עלה, אתה אומר שם עולה אחריו, שם לו טס, מוריד אותו, דוקר אותו בחרב. שמה כל הבלגן הזה? מי למטה? כבר השתמשת בשם מפורש של עלות למעלה? מי למטה? תגיד עליו שם, תעלים אותו. שמעתם? שאלה קשה מאוד. מה כל הדרך הזאת? שם מפורש, עולה למעלה, שם עליו טס, מוריד אותו למטה, דוקר אותו. תגיד, בשם תהרוג אותו, נגמר. שם מפורש, יכול להרוג אותו. תשמעו מה עונה רבי, תשמעו מה עונה הארי, רבנו הארי. אומר רבנו הארי, בלעם היה כזה רשע וכזה תמה וכזה מלוכלך שלא מתאים להרוג כזה תמה בשם מפורש. להשתמש בשם השם כנגד אחד כזה, זה צריך להרוג אותו כמו בהמה עם סכין. שמעתם מה אומר הארי? זה התשובה. זאת אומרת רבותיי שהאיש הזה נפל לגמרי ופרה כל עול ואיבד את כל משרתו. שם בפרשה קודמת כתוב, בלק, בלעם אומר לבלק, ואתה אינני הולך אל עמי. רש"י אומר, הולך אל עמי, אני הולך להיות כמו העם שלי, כאחד האדם, השם עזב אותי. ואתה עזב אותך, מי רוצה להיות עם חמור? אתה לא נורמלי, אתה לא נורמלי. בלעם איבד את הכל. אבל תחשבו על זה רבותיי, תחשבו על זה, איזה דבר נורא והיום. מחתיאים את עם ישראל בדבר שהשם הכי שונא אליהם, שאלוהים של אלה שונא זימה. אלוהים של אלה שונא זימה. הקדוש ברוך הוא רבותיי, אחד הדברים הכי שנואים עליו, והדבר הזה אין לא מעביר עליו, זה העניין הזה בר מינן של חוסר צניעות, של פריצות זימה וניוף, כל הדברים הללו רבותיי, זה חורבן העולם. לדעת שזה מביא צרות צרורות על שונאי ישראל. זה מביא בעיות נוראות. מי שהיה רואה מה כותב בזוהר הקדוש על הדברים האלה, היה מזדעזע. היו עומדות שערות, סומרות שערות ראשו. כמה הדבר הזה, הקדושה של עם ישראל והטהרה והצניעות, הם אלה שמעמידים אותם על הרגליים, והם גם להפך. הגמרא במסכת שבת מביאה שעם ישראל היו נופלים במלחמות בגלל בנות ציון שהיו הולכות נטויות גרון ותעקסנה ברגליהם, שהאישה הולכת ברחוב ומגרה את הזכרים וגורמת להם לחתור. זה מביא את כל הצרות של העולם. אז קודם כל, כל אחד צריך לדעת ולהכיר ולהבין, בפרט שעכשיו אנחנו בתוך ימים של קיץ לוהטים, ואין רגע בלא פגע.
אוי ואבוי, עוד יותר מזה, ברחוב קשה לצאת. אדם שילך לחוף מעורב, אדם שיכנס לחוף מעורב, חוף מעורב, ברכה מעורבת, תגיד לי, אתה בן אדם אמיתי? אתה בן אדם רציני? אתה חושב קצת היגיון יש לך? מלא נשים, רחם השם, באיזה מראות, נשואות ושאינן נשואות. מה, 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 מה מחשבה בכלל? איך אדם בכלל מסוגל לחשוב על זה, להיכנס שם, מותיר, להשתול להיות שם מול גברים בצורה כזו? זה פשוט מזעזע. אדם שפושט מעליו את הבושה, רבותיי, זה אדם המעוטד לכל העבירות שבתורה. הגמרא אומרת על הפסוק, למען תהיה יראתו על פניכם לביתי ולתי תחיתהו, זו הבושה. מה זה יראה על הפנים? זה הבושה של האדם. אדם שמוריד את מעטי הבושה, זה אדם שמסוגל לעשות כל עבירה. בושה זו מעלה, אחד מהמעלות של עם ישראל, בישנים, רחמנים, גומלי חסדים. הבושה היא סימן של אדם, של בן אדם, שלא הגיע למדרגה של חיה. אדם שהוא עז פנים, זה אוי ואבוי. עז פנים לגהנם, ובוש פנים, גן עדן. אוי ואבוי אדם שאין לו בושה. אתם יודעים, אחד העבודות זרות, יש הרבה עבודות זרות. היה מרקוליס, שורקים לאבנים. מגדל של אבנים, אבן מכאן ואבן מכאן, ואחת על גביהם, כלשון המשנה במסכת עבודה זרה. יש לך עבודה זרה שקראו לה בעל. יש לך עבודה זרה שקראו לה, כל אחד משמה היא. בעל, נעל, גרביים, כל מיני, מחשמה ויאבד זכרם. אבל היה עבודה אחת שקראו לה, זה עבודה זרה שקראו לה בעל פאו. וזה מה שכתוב פרשה הזאת, ויצמד ישראל לבעל פאו. מה זה בעל פאו? זה העבודה זרה הכי מוזרה והכי מזעזעת שיש בעולם הזה. איך עובדים אותה? יש פסל. אתה מגיע לשם, אומר לך, אתה רוצה לעבוד? אומר, כן. נותנים לך לאכול שועית וחומוס, בדברים שגורם לשלשול, ואתה הולך ו... הולך ומתפנה, משלשל על המוח של הפסל, וזה עבד עבודה זרה. שמעתם? הגמרא מספרת על טיפש אחד יהודי שהוא חשב שהוא לא ידע את ההלכות, כן? אז הוא חשב שהוא יצחק על העבודה זרה. אז מה הוא עשה? הוא הלך ועשה את מה שעשה גם כן, אכל ויציא ושם שם ראי, ובסופו של דבר הוא קינח את עצמו באף של הפסל, הוא רצה כאילו לבזות אותו. באו אליו הכהנים של העבודה זרה ואמרו לו, כפר עליך, לא היה אחד שעבד אותה כל כך טוב כמוך. אתם שומעים מה זה? מה ההיגיון? מה ההיגיון? כתבו בספרי המוסר, מה ההיגיון שמאחורי העבודה הזרה הזאת? היגיון אחד. זה לא היגיון, זה שיגיון. מה? לפשוט מעל עצמך כל בושה. הרי יש קטעים שהם חלס. יש קטעים שהם קטעים שהם... שמע, זה אני בן אדם. תראו, אפילו חילוני. כמה יהיה חילוני? שירותי נשים, שירותי גברים. שמע, יש גבול, יאללה. ברכה ביחד, זה ביחד, כל ביחד. אתה לא יודע מה לברך בתערובת, שהכל, אדמה, הכל מעובב שם. מה? שירותים, די! פה, תפער את עצמך ותהיה כמו בהמה. תאבד כל זהות של בן אדם. ברגע שהאדם, רבותיי, מגיע למצב כזה, אין עבירה בעולם שלא יכול לו לעשות. הוא לא יכול לעשות, אין דבר כזה. ברגע שאדם מוריד את מעטה הבושה מעל פניו, רבותיי, בן אדם הזה מעוטד לכל פגע, הוא יכול לעשות הכל. הכל פתוח. וזה מה שאתם רואים גם היום בימינו. מנסים להוריד כל מעטי בושה, לאט לאט להוריד עוד ועוד וחתוך בבגדים, הולכים ערומים ברחובות, מורידים... לא נתפס בשכל, משוגע, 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 מי שלא רואה את זה, מטורף. איך אתה לא רואה מה נעשה בעולם? כל הרגע מנסים לקצץ עוד קצת מפה ועוד קצת משם, זכרים עם זכרים, נקבות עם נקבות, חופות לוסים להם, וכל מיני, זה התחתן עם כלב, או התחתן עם צפרדיה, התחתן עם דולפין. בית משוגעים של ממש, אנשים יאבדו זהות. מה זה? להוריד את מעטי הבושה, ואז אני יכול לעשות מה שאני רוצה. וזה רבותיי, מצעד הגאווה, הם מתגאים במה שהם עושים. הם מתגאים בזה, יש להם מזה גאה, על מה אתה מתגאה? והכי פלא? זה, אני אומר לכם, אם מי שיתבונן בזה יראה, לא יכול להיות אחרת. מה הסמל של מצעד הגאווה? כל צבעי הקשת. על מה הבא הקשת? על המבול. מה היה בדור המבול? מצעד הגאווה. איך הם בחרו בדיוק את הסימן הזה? שמישהו יגיד לי, זה לא הם בחרו, השם בחר בשבילם. האנשים האלה מעוותים. האנשים האלה רוצים להוריד את מעטי הבושה מעל פניהם. פעם מי שהיה עושה עבירה, הם התחבא. היום הוא עושה את זה בריש גלי, והוא אומר לך, אני גאה.
והוא אומר לך, אנחנו אחים שלך, ואתה איתנו, וכולנו שווים שוות. שוות שווים. ותווים. תפסיקו לבלבל את המוח, מי שווה ומי שווה. נפלתם על השכל שלכם? עוד מעט יבואו למחבלים, יגידו, כולנו שווים. אנחנו כמוכם, אתם כמונו, לא משנה, יש אחד רוצח, יש נרצח, כולנו רוצח והנרצח והמזבח. מה הסוף? רבותיי, אין לזה גבולות לטירוף, תדעו לכם, אין לקצה ואין לו גבול לטירוף, אין קצה וגבול. וזה מה שרצו מאותו עולם לעשות, להוריד את מעטה הבושה. כשמורידים מעטה הבושה, אני יכול לעשות מה בא לי. הבושה חוסמת אותי, עוצרת אותי. אתם יודעים, לפעמים אני הייתי מגיע לחתונות, חתונות של בחורי הישיבה שלנו, זה בעלי תשובה, זה משפחות שלהם חילונים. אז אני לוקח אנשים, תופס את זה, בואי נה, אני מוריד אותו מהשולחן, בוא תרקוד איתנו, בחורים חילונים. אני לא יכול לרקוד, למה? אני סחי. אני לא יכול לרקוד, חכה, אני אדפוק איזה כוס שתיים, אלא אתה לא תכיר אותי. למה? הוא מתבייש. הוא צריך להוריד את מעטה הבושה עם איזה כמה דרינקים, ופתאום אתה לא מכיר אותו, זה נהיה כמו מפלצת. שבוע שעבר, תקשיבו לי טוב רבותיי, שבוע שעבר הייתי אחד האנשים הכי מאושרים עלי אדמות. הכי מאושרים, אתם לא מבינים מה קרה לי. לא קרה לי, אני חושב, דבר כזה בחיים שלי. אתם זוכרים שבאתי לי בשבוע שעבר אחרי שעשיתי חופה? ומיירתי אחרי זה לבר מצווה שהייתה מול. זה היה בדלווינו, זה באולם 58. איזה יופי, אולמות היום 58, 62. אתה בא לאולם 73, תגיד לי, מה נהיה לכם? אין להם כבר מה להמציא. מה, מה? אולם הנדנדה, אולם האגם, אולם הזה, הנבל הקסום, המחול הכחול, שדים ורוחות. לא יודע מה כבר, שגים את המוח, לא משנה. אז הגעתי לשם, נכנסתי פנימה. עכשיו אני יודע, אולם 58, זה פעם היה רויאל גרדן. אז אני יודע, עשיתי שם מלא חופות. אני נכנס פנימה, ואני לא יודע שיש שם שתי אולמות. יש שתי אולמות. הוא עשה את הבר מצווה באולם הקטן. אמרו לי, הרב, תכנס בפנים. נכנסתי, בסדר. בר מצווה, כמובן, חרדית, בני תורה, נתן שם דבר התורה, סיימתי, באתי ללכת. אחד אומר לי, הרב, אתה יודע מה יש באולם הסמוך? אבל מה, יש שם משיח הגיע? אומר לי, יש שם ליאור נרקיס. אמרתי לו, מה זה אומר? נרקיסים, אני יודע מה זה, מה זה? אמרתי לי, זה זמר! זה לא חזק וברוך. תגיד לו שיבוא לראות אותי, אמרתי לו. שהוא יבוא לראות רב, מה הוא מעניין אותי, תגיד לי? ליאור נרקיס, מעניין אותי את הסבתא שלי, נו, זה שר. שבוא ישמע אותי שיעור, אני שר יותר טוב ממנו. יצאתי החוצה. כולם שם באולם, מעושנים, דג מעושן כל אחד. כל אחד, חביבי, שאתה חבית כמו המן. ואני יוצא החוצה, רבותיי, אני שרואה ריצה לתוך הרחבה של חניה, זה חניה ענקית. אני אקרא אותו! וואו! נשים רצות, בא לי שמה! רבותיי, היה שם קטטה, אני לא יכול לצאת הביתה. כל הרחבה מפוצצת אנשים, קטטה, ואני אומר, אני אתפלל. אני לא יודע, אולי בזכותי זה נגמר ככה. אני אומר, בנושא שלא ישפך דם, תרחם עליהם. אני אומר לכם, נזכרתי, אפילו בבר מצווה שהייתי, ואני רואה מה מולי, ואני אומר, בר מצווה, אוכלים, שותים, אפילו שזה בקדושה וטהרה ושמחה, וקל וחומר זה הבלגן הזה, ואני נזכר בשיעור שהייתי פה, ואני אומר, בואי נה, באיזה גן עדן הייתי לפני רגע, איזה כיף היה לי, איך אני מאושר, בואי נה, איך אני מאושר, השם, תודה, שאני לא מכיר את העולמות האלה, אני לא מכיר את השיגונות האלה, אני לא ראיתי אף פעם איך נראה סמים, ואני גם לא רוצה לראות איך זה נראה. לא יודע מה זה, לא טעמתי, לא ראיתי, לא נגע, לא פגע ולא ראה. לא מעניין. היו פעם, פה בישיבה שלי, מי שזוכר מהחבר'ה שלנו, לפני 20 שנה, היה לי פה ישיבה. אז אחד אמר לי, כבוד הרב, אל תראה אותו ככה, זה אוכל קרטונים. אמרתי לו, מה? מי אוכל קרטונים? מה זה, מה הוא? אפילו בעלי החיים לא אוכלים קרטון. הם התקרקרו פה על הרצפה. הבנתי להם צוחקים, אמרתי, מה הקרטונים של ביצים? איזה קרטונים הוא אוכל? לא הבנתי להם דברים בכלל. אומר לי הרב, אתה יודע מה זה קרטונים? זה קרטונים, קרטונים! לא, זה סמים. סמים, קרטונים, מה זה? אמר לי, זה קרטון כזה, שמו על זה כזה נוזל, ואתה בולע את זה, ישר, לא הולך לפי סדר העולמות, אצילות, ישר לאצילות, כבוד הרב. שנייה, אתה למעלה. אמרתי, ברוך השם, אני נושם. אנחנו דרך התורה מגיעים לעולמות הכי טובים, ואת השטויות שלהם. רבותיי, עמדתי שם ואני מתפלל לשם, תציל אותם.
וואלה, השתבח שמו לעד, באו כמה חבר'ה באמת, באמת עם ראש על הכתפיים, פרידו, אתם לא מתביישים, הרסתם לבנן את החתונה, אין לכם בושה בפנים שלכם, זה מה שאתם עושים פה, יאללה, תלחצו ידיים, תבלבל את המוח, כנסו בפנים. הוא השתבח שמו לעד, נסעתי, כל הדרך אני חושב, דרך הבנות נראות שם, היא מלא, היא מלא, היא מלא, מגיל אותי, בא לי להתעלף, מסכנות, איך הגברים נראים, איזה חיים יש לכם, עצבים, דחכים, שותה קצת נהיה משוגע, תגיד לי, זה קוראים שמחה, באת לראות חתונה של חבר בשביל להרביץ מכות? מישהו, אני אומר לכם, פה ביהוד מישהו סיפר לי, מישהו עשיר גדול, עשיר גדול, אני אומר לכם, עשיר מלא כסף, מלא מלא כסף, יש לו, אני אומר לכם, עשרות מיליונים, אומר לי הרב, אני הייתי בחתונה של עשיר ברמות שאתה לא מבין, אומר לי הרב, 1,200 שקל מנה יותר מ-1,500 מוזמנים. תעשו חשבון רק המנות. הרב, הייתי בחתונה, אין, מטורף. אומר הרב, אחרי חצי שעה מהחופה, אבא של החתן הביא לחתן בוקס בפנים. הוא קפץ עליו, דוד שלו בא, אומר הרב, כל השאולם שברו. צלחות, מזלגות, כוסות, שולחנות, אל תזכת. הכל עף. אומר הרב, ברחתי כל עוד נשמתי בי. כמה מיליונים הוא שילם בשביל ללכת מכות, תגיד לי. אח שלי, בחמש שקל ניתן לך פה בחוץ. על מה? עשיתי חתונה של החיים של הלייף. איזה לייף במוח שלך. יש בעולם מקום שיש בו יותר נחת ממקום של תורה שמישהו יגלה לי את הסוד הזה. לא יודע, אולי אני מטורף, אולי אני חושב שאני משוגע, אולי אני משוגע, לא יודע. אבל אני מעדיף שיהיה כזה משוגע, מה שאני להיות משוגע כמו שמה. איזה כיף. תורה, יראת שמיים, אנשים באים, הרב, אתה שומע אותם, אתה מדבר איתם, אתה חש אותם, אתה רואה כמה עם ישראל מתחזק לאן מסכנים יורדים שם, מסכנים, עולם חושך מעדם, כמה אור התורה, כמה התורה כנר מצווה ותורה אור, מאירה לאדם את החיים, מאירה לו את דרכיו, מאירה לו את מעשיו, מאירה לו את כל פינה בחיים שלו, ועל כל דרכיך נוגה אור. תורה מהירה לאדם את החיים שלו. רשעים בחושך ידמו. ממש נורא והיום. וזה רבותיי היה מעצותיו של בלעם הרשע. להפיל את עם ישראל בעוון ועבירה. להפיל אותם בעבירות של זנות, של זימה וניוף. החורבן הנורא הזה. ותדעו לכם רבותיי, שאנחנו לא מבינים מה זה גדול למחתיו יותר מן ההורגו. אדם שמחתי את החבר שלו יותר גדול מרצח. אדם שמחתי את החבר שלו יותר גדול מרוצח, ככה אומרים חזל, גדול למחתי יותר מנהורגו. איפה למדו את זה חזל? זה מילה אחראית מאוד, איך אתה יכול להגיד דבר כזה? בוא נה, זה הרג אותו, זה יחתי אותו. שההורגו, הורגו בעולם הזה, והמחתיו מאבד אותו מעולם הזה ומעולם הבא. שתי עולמות מאבד. איפה למדו את זה? אומרים חזל, לומדים את זה מפה, מהפסוק פה אצל משה רבנו. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה? צרור את המדיינים והקיתם אותם. צרור? כמעט לא מצאנו כזאת לשון בתורה, צרור, תהפוך אותם לאויבים שלך, תשנא אותם. והקיתם אותם, תהרוג אותם. למה? כי צוררים הם לכם, הם שונאים אתכם. איפה אתה יודע שהם שונאים אותנו? בנכליהם, אשר נקלו לכם על דבר פאור, ועל דבר מנסים, בת נסים מדיין אחותם, הוקם יום מגפה. הם שונאים אתכם, כי הם יחתיו אתכם. שימו לב, אומרים חסל, בוא תראה. מצרים, הרגו אותנו, כן או לא? כל הבן הילוד היו את השליחו, שיבוד 210 שנים נורא והיום, הרגו אותנו, עבדים היו הרבה נרצחים, הורידו להם ידיים, רגליים, עיניים, שיניים, אוזניים, מה שאתם רוצים. התעללויות הכי מטורפות שאתם חושבים בדמיונות שלכם, היה במצרים. ובכל זאת, מה אומר הקדוש ברוך הוא אחרי שיצאנו ממצרים? מה צריך להגיד? צרור את המצרים, צוררים הם לכם, בנקליהם על זה שעשו אתכם עבדים, תקרעו אותם. אתם יודעים מה אומרת התורה? לא תתעב מצרי כי גר היית בארצו. מה גר בארצו? אומר רשי, הכרת הטוב. היה לכם אכסניה בשעת הדחק, הייתם מסכנים? הם נתנו לכם בית לישון? קיבלתם מהם אוכל? תכירו להם טובה. מה? רצחו אותנו. אדוני, קיבלתם מהם אוכל ומקום לשון? תעריך אותם. שמעתם? ואילו למדיינים, מה התורה אומרת? זה לא הכתיעו אתכם? צוררים הם לכם, שונאים אתכם. תדע לך, מי שמחתיא אותך, שונא אותך. תבינו את זה. רבותיי, זה דבר מטורף. אנשים לא מבינים. נסתכל אחורה במהלך ההיסטוריה הקצרה שלנו, של המדינה הצעירה הזאת. בת 78 שנה? כמה? 72 שנה? תחשבו על זה.
מדינה בת 72 שנה, זה זמן קצר מאוד. תראו איזה נפילה מזמן בן גוריון עד היום. אני אומר לכם, אם בן גוריון כשהתחיל להיות חילוני ועשה מדינה חילונית, הוא תיאר לעצמו שיהיו חילונים, אתה יודע, כזה, שיר ארץ ישראל היפה, סובי סובי ממטרה, אני יודע מה, ישירו. מה הוא חשב שישירו? מה הוא חשב שיחיו? אני אומר לכם, הוא היה מקם מהקבר, והוא רואה איך החילונים נראים, הוא היה מת עוד פעם, ברוב פחד. הוא לא היה מאמין שהגיעו לכזה דבר. הוא לא היה מאמין בחלומות שלו, שזה יהיה הידרדרות בסוף. מה זה המכות? רבותיי, אנשים היום מרביצים כדי להרוג. אנשים רבים עם זעם של רצח בעיניים. כאילו זה שני סונים. על מה? על כדורגל. על מה? על שטות שהוא זרק לו מילה. תקשיבו טוב, רבותיי, אחד התלמידים שלי מספר לי, אומר לי הרב, הייתי, יש לי תלמידים משוגעים, שהיו באולם של פשע. אומר לי הרב, אני הייתי בחתונה. היה שם מגדולי הפשע, לא משנה שמות, אני לא אגדיר ודאי. אומר לי הרב, אחד מהעבריינים הגדולים, הביא איזה זמרת, לוליטה, לא יודע איזה שם הוא אמר לי, לוליטה, פיטה, אני דרך קוראים לה, והיא שרה כמו תרנגול עוד, אנשים לא מבינים שזה איסור חמור מדאורייתא לשמוע כל זמר של אישה. זה איסור גמור, שאתה עומד מולה, אוי ואבוי. ואם אפילו שומע ברדיו, או בדיסק, ומכיר את האישה איך נראית, זה איסור גמור. ואם הוא לא מכיר אותה בכלל, לא יודע איך היא נראית ושומע, הרב אומר בזה, אין איסור, אבל ודאי שזה לא טוב. אם זה שירי אגבים, זה לא משנה. שירי אהבה תמיד אסור לשמוע. כל שיר אהבה שהאדם שומע, ידע לעצמו, זה איסור מהתורה. זה איסור גמור. אבל היא שרה שם. קשיבו טוב רבותיי, באה אשתו של אחד העבריינים שם, ולקחה את המיקרופון והתחילה לשיר. שמעו טוב. בא בעל האירוע, שזה גם היה אחד מגדולי עבריינים, לקח לאשתו של העבריין את המיקרופון, ונתן חזרה להיא, לזמרת. אומר לי הרב, באותו רגע, כל העבריינים הוציאו כלים, כאילו פגעו באשתו שלו. אומר לי הרב, אחד הציר רימון, אני הייתי לידו, רימון. אני, כולם ימותו על קדושת שמו. לא משנה מי ימות. רבותיי, הוא הציר רימון. אומר לי הרב, הם יצאו החוצה, ובסוף הסתדרו העניינים. הוא רוצה לזרוק, ימות אמא של ההוא, אבא של ההוא, התינוק, לא מעניין אותו. תגיד לי, אתה תנזים, חיזבאללה, מה אתה מטורף? אני גבר. אתה גבר? גבר בארמית זה תרנגול, גם תרנגול לא יעשה מה שאתה עושה, אתה פרא אדם, זה מה שאתה. תבינו רבותיי, הם לא רעים, עשו אותם רעים. טשטשו להם כל זהות, איבדו אותם מן העולם את האנשים האלה. ואני שואל את עצמי רבותיי, לזה נחשפנו? לזו המדינה שאלה יחלנו וציפינו להגיע לפה, לעשות פה עבריינים, רוצחים, מטורפים, זנות, אימורים, טירוף, מה? ספרו לי, מישהו רוצה שהבת שלו תראה כך או הבן שלו תראה כך? שואל אני שאלה פשוטה, שמישהו יספר לי. לא, אני רוצה שהבן שלי יהיה צדיק. איך הוא יהיה צדיק עם אבא שלום חרבת מדורייתא ומדרבנן? ספר לי אתה. אתה רוצה שהבן שלך יהיה צדיק? תהיה גם אתה צדיק. כמו אחד בא אליי, אחד. עוד הרב. ואמא שלך, בבקשה הרב, אתה יכול לסדר לי מישהי מבני ברק? וואלה, מעזה אני לא יכול לסדר לך, איך אתה נראה? עזה לא תרצה אותך. הוא כולו ערבי, לא שבת, לא תפיוץ אחד מבני ברק. מעזה לא תיגע אותך. מה אתה חושב? שאתה תעשה מעשה זמרי, תבקש סגה של פנחס? אתה רוצה מבני ברק? תהיה גם אתה כמו בני ברק. הוא רוצה בן צדיק, הוא רוצה להיות אהבל. מה זה? איזה מין קשקוש זה? תעבוד על עצמך, תהיה בן אדם, לך לשיעורי תורה, תקשיב, תקשיב, אח שלי רק תרוויח בחיים שלך, תקשיב, תקשיבי גברת, אנשים פוחדים לשמוע רבנים, תיזהרים בנו, הוא מיסיונר. וואה. אני הזקתי להרבה אנשים בחיים שלי בעוונותיי הרבים, מסכנים, כל מי ששמע אותי ממש סובל. אני אומר לכם, אנשים מתקשרים אליי, מקלים אותי בטלפון. כל אחד מברך אותי, הרב, שינית לי את החיים, הרב, תודה רבה, מה עשית לבעלי? אתם יודעים כמה טלפונים אני מקבל? אין לכם מושג. הנה, אני אספר לכם סיפור, תקשיבו טוב. תקשיבו טוב, אתם לא מאמינים. יום רביעי שעבר, אני יושב במשרד אחרי תפילת מנחה, אוכל ארוחת צהריים, טלפון מצלצל, מהמשרד, מעבירים לי, הרב, מישהו רוצה לדבר איתך. הלו, כן, שלום עליכם, שלום כבוד הרב, אני מדבר עם הרב, וואי, כן, שלום עליכם. אומר לי, הרב, אני נהג מסעית. כן, חזק וברוך. מה? אומר לי, הרב, אני אגיד לך משהו. רציתי להגיד לך תודה רבה. אמרתי לו, שוב, מה העניין? על מה? הוא אומר לי, עוד הרב, לא בשביל משהו, אני אוהב את כל הרבנים. שמעתי את כולם, אבל אני שמעתי אותך, אני אגיד לך מה אתה עשית לי. אמרתי לו, מה? אומר לי, תראה, אני בן אדם, פרא אדם. אני גאוותן. אני עצבני, אני משוגע. אין לי פתיל קצר, אין לי פתיל בכלל.
אני ענק, אני מרביץ, אני אלים. קיצר, עשה לי את כל הוידוי של רבנו ניסים. כל הצרות שהוא עושה, אמר לי, מה הוא? אמרתי, טוב, נשמה, כן, מה זה, הספד עכשיו, כאילו, מה? ספר. אמר לי, הרב, אני אספר לך סיפור. אני הייתי בקניה. אתם יודעים, קניה זה אזור של הקושי. הייתי שם, ויש שם שבט, שבט כזה, שבט זולו כזה, אני יודע מה. יש להם מקלות בתוך האף שלהם, שיפודים של חד פעמי. והם, אתה בא אליהם, והם אומרים לך, בוא, ניקח אותך לג'ונגל. לוקחים אותך סיבוב בג'ונגל, זה לא ספארי, ניקח אותך לג'ונגל. יש להם מאחורה נגררת, ויש עליה כזה, כמו סורגים, ואתה מגיע למקומות, אתה מבחינת הסורגים, נותנים לך לראות בכיף, אתה רואה פילים, אתה רואה דובים, אתה רואה נמרים, הם יודעים בדיוק את האזורים שלהם, הם חיים את השטח, ממש חיים את השטח. קיצור, אנחנו עוברים, רואים נמרים, רואים דובים, רואים פילים, הרב, טיול של החיים. יום ועוד יום ועוד יום, זה לוקח שבוע. והיום אחד, אומרים, עכשיו הגענו לקטע היפה, אזור האריות. מהרב, הגענו לעדר של אריות, למשפחה, ארבע זכרים, שמונה, תשע נקבות, ואני שומע שהגות של אריה, אומרים, ראי שג מי לא יירה. אז בוא נראה מה זה ראי שג. אתה שומע, זהו, מה זה, נרקומן זה? זה אריה. זה, אריה זה, זה נרקומן. אומר, אני מחכה, סדר, מסתכלים, והם לא, הקנים האלה, השבט זולו הזה עומדים רגועים, והסורגים שלנו פתוחים. ובין פתאום אנחנו שומעים, היה אריה הדומיננטי. יש אחד שהוא מלך העדר, אומר, רעמה שחורה, בוא אתה רואה אחד עם שרירים, מה זה כל יום במכון ויצמן, במכון זה, איך קוראים לו שם, המבינגנט. אומר, הוא נתן שאגה הרב, אומר לי, אני בן אדם, הרב לא מפחד מכלום, תבין. אומר, הרב, תבין, הוא נתן שאגה, אתה לא מאמין לי, הלב שלי הפסיק לעבוד. הידיים כפו, נהייתי זומבי ככה. אומר, אתה לא, אי אפשר לתאר מה זה, אומר לי, הרב, זה שאגה? זה וואו, אומר, אתה לא יודע איזה פחד, אומר, הלכתי למות. אומר, אני לא מפחד מכלום. והאריה נתן ריצה אלינו. אומר, פתאום אני שומע את הכאב, בני השבט צועקים, בולה, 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 בולה. הבנתי שזה כמו הזעקה. מה הם עשו? ישר הביאו את כל הסורגים, טה-טה-טה-טה, סגרו, והאריה בדיוק הגיע. אומר לי, הם אמרו לי ככה, אם זה היה פתוח, כולם מתים. הוא אומר לי, עכשיו, לא הבנתי מה הוא מספר לי את כל הסיפור הזה, מה זה מעניין אותי עכשיו, זה צהריים, צריך את הביתה, מה אתה מספר לי, מה לך עם הבולה, בולה, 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 מה זה מעניין אותי? אומר לי, אני אגיד לך, הרב, אני אגיד לך משהו, בחיים שלי לא פחדתי, רק פעמיים. פעם אחת בצעקה של האריה, פעם אחת שמעתי את דרשה שלך. אומר, נתת שם מילה, הכנסת את החרב, וסיבבת לי אותה בתוך הבטן, וקפאתי בדיוק כמו ליד האריה. זה מה שהוא אמר לי. יהודי יכול לשמוע דברי תורה, אריה שאג מי לא יראה, מי לא יראה. רבותיי, הבן אדם אומר לי, הרב, אני שומע את השיעורים ואתה לא מאמין, משתנה, נהיה בן אדם, שומר שבת, מניח תפילין, אשתי מתחזקת, אתה לא מאמין. הוא אומר לי, הרב, דיסק אחד, דיברת, אתם זוכרים את זה, שאני מדבר על זה כמעט כל שנה. היה דיברת על פורים, ואמרת שהמעלה הכי גדולה בעולם, זה לתת משלוח מנות, לא לחברים. תן לחבר, קח משלוח מנות, הוא מחזיר לך את התראות. לתת משלוח מנות, למישהו שיש לך ריב איתו, ואז זה יגרום לאחדות. אמרתי, זה המשלוח מנות הכי מודר, תנו משלוח מנות, בוא נראה אתכם גברים. אומר לי, הרב, שמעתי את זה, ואתה כל מילה שאתה אומר, אני חייב לעשות, מפחד. אומר, הלכתי, אמרתי לאשתי שלנו שכנה, וואלה הרב, אני אומר לך, אין דברים כאלה, הרב. אני הייתי מוכן לתגן את האישה הזאת. אתה לא יודע איך אני שונא אותה, 20 שנה אנחנו רבים איתה. פתאום אני אומר לאשתי, שמעת מה הרב אמר? היא אומרת לו, כן. מה אתה רוצה לעשות בנידון? הוא אומר לה, מה דעת איך שאני אעלה לשכנה מלמעלה ואני אביא למשלוח מנות? אומר לי, הרב, לפני זה הייתי מביא לציאניד, בכיף. משלוח מנות? אשתי אומרת לי, בוא נראה אותך גבר. תראה אותי, חכי. אומר, הלכתי, קניתי וואחת צלסלה, מיליציותה, צלסלה, יותר ממקה, עליתי במדרגות, אבל אני גאוותן, הוא אומר לי. מה, איך אני אדפוק לבד, מה, אני אצא כזה לפלף קטן? מה עשיתי? אמרתי, אני אבוא אליה עם חצי גאווה. אני אשים מסכה שהיא לא תדע מי זה. זה מה זה רעיון קוראים, התחפשתי, ואני דופק לה בדלת. המסכה קצת ירדה לי, היא קלטה מי זה. הוא אומר, היא התחילה לבכות,
והתחיל לברך ולהגיד תודה. אומר לי הרב, באז אנחנו חברים הכי טובים, אשתי, אתה לא מבין, עוזרים לה והיא עוזרת לנו. אמר לי, תגיד לי בעולם נפש דבר כזה, שמישהו יכול להפוך בהמה כמוני להיות בן אדם. אמרתי לו, נשמה, אל תאשים אותי באשמות שווא, שלא תתן לי עוד מעט אחריות גם על מזג האוויר. זה לא קשור אליי בכלל, זה קשור לתורה, שאני בסך הכל מעביר אותה לעם ישראל, ומשתדל בעזרת השם לבקש ממנו שייתן לי את זה, לעשות את זה בתורה הכי נכונה שיכולה להיות. שכל אחד מאיתנו יבין. מי שמחתי אותך, הורג אותך. מי שמחתי אותך, הורג אותך. ולא הורג אותך בעולם הזה, אלא בשני העולמות. העולם הזה והעולם הבא. יש ספר, אני בזמנו הבאתי אותו פה ומחרתי אותו. מי שזוכר, ביקור ההיתוך. מישהו זוכר את הספר הזה? ספר על בעל מגלי עמוקות עם השתי השוחטים שהיו שוחטים מחטיאים את הרבים בהכלת נבלות וטרפות. מי שיקרא את הספר הזה ויבין מה קרה להם בגלל שהם הכילו נבלות וטרפות והכשילו את הציבור, יראה מה עבר עליהם בעולם הבא, מה קרה איתם, ולאדם הזה יקרה לו הבטן. אנשים לא מבינים. אתה, אני, אנחנו לפעמים יכולים להכשיל אנשים. חבר שלך הולך לשיעור תורה. מה אתה הולך? בוא שב איתנו. אתה רוצה אותו משיעור תורה. ולא בא גם, שרק לא רק שצאו בשיעור תורה, הכנס אותו למה? למושב לצי, נשים, הימורים, שתייה, אלכוהול, גיהנם, מה עשית? אותי עזב ומקור מים חיים לחצוב להם בירות נשברים אשר נאכילו המים, מה עשית? איך אתה לא מפחד? אתה יודע, אתה מתעסק עם הקדוש ברוך הוא, אתה מתעסק עם נשמה שיכלה לעלות למעלה, יגיד לך, אתה אשם בנשמת האיש הזה. אתה יש לך כזה, יש לך כזה, יש לך כתפיים כאלה רחבות לסבול כזה דין, אני שומע, יש כזה גבר כזה שיכול להגיד את זה? אי ולאותו אדם רבותיי אשרה ואשר חלקו שלק ונתן את הדיסק הזה לאותו נהג שלקח ליהודי ואמר בוא איתי יום שלישי לשיעור יום שלישי לשיעור בוא איתי שמרגיש אחריות אני מרגיש אחריות על כל אחד שיושב פה אני מרים טלפונים לאנשים כואב לי הבטן אני אומר לכם אחד חסר פה בשיעור אני יודע מי חסר אתם רוצים שאני אגיד לכם עכשיו שמות אני אגיד לכם שמות מי חסר פה מציק לי מפריע לי אני רואה בן אדם אני... זהו זה שייך לפה הוא צריך לבוא להתחזק. כל פעם שהוא נמצא פה, ברגע שהוא נמצא פה, זה עולם ומלואו. קודם כל שהוא לא עושה עבירות שהוא פה, דבר שני עושה מצווה, ודבר שלישי שהוא לוקח את זה איתו, ככה הוא ימחן דברים, וזה בונה אותו. זה בונה אותו, הנה שיהיה בריא דורון. תקופה היה חסר, קשרתי אליך, שגעתי לך את המוח. בהתחלה לא רצה לענות, אני חושב שאני פרייר. חזרתי, חזרתי, עזוב לא היה לו נעים, הוא חזר, חזרתי אותו לפה עם האוזן. הוא בא מירושלים שיהיה בריא. מה, אני מבטר על מישהו? לא מבטר על אף אחד. אני אבוא שם, אני אגיד, ריבונו של עולם, אני מסרתי נפש. אני את שלי עשיתי. אני את שלי עשיתי, אני מתחנן אליך. אני מתחיל את העבודה. אני מתחיל ממצווה, אתה אומרים לך גמור. אתה תגמור את העבודה, אני רוצה שבן אדם הזה יצליח. שיזכה לבית נאמן בישראל, לבית של תורה. זה מה שאני, מה אני רוצה? אני רוצה להציל אותך לחופה, לחיים טובים. אני רוצה חיים שלך, אני רוצה שיהיה לך חלילה משהו רע. אני באתי בו בשביל כסף, אני באתי בו בשביל כבוד, מה אני הולך לקחת מזה? אני נועל את עצמי, אני מסונדל. כל יום שלישי אני צריך להיות פה. חתונה, לא חתונה, לא משנה, מה יהיה, יתהפך העולם, אני פה. בין הזמנים, לא בין הזמנים, אני פה כל הזמן. הילדים שאומרים, אבא, כל השנה אתה לא איתנו, גם בחופש, יום שלישי. לא צריך יום שלישי. אין, יום שלישי, זה יום שלישי, יום חמישי, זה יום חמישי, יום שבת, זה יום... אז מה נשאר? נשאר. מה נשאר? נשאר. לא, אתה יודע, יום שלישי, אז אני כבר לא יוצא איתם לטייל בצהריים, כי אני צריך להיות כוח ללילה. אז אם אני יוצא איתם זה רק קצת בבוקר, וזהו, אז יום שלישי מסונדל, יום חמישי מסונדל, מה נשאר, יום ראשון תעייף משבת, יום שני תעייף מיום ראשון, ו... אז מתי נלך, אבא? עזרת השם, נלך לבית המקדש לפגוש את המשיח. אבל מה שאני רוצה לומר לכם, ודאי אני מתאמץ לקחת אותם פה ושם, אין חייבים לעשות את זה. אבל אין הצער שווה בנזק המלך, אני רוצה לומר לכם עוד מעט בין הזמנים, ואני מפחד מזה פחד מוות, כל צייה לרחוב זה מוות, זה פחד אימים, אני אומר לכם, אני אתפלל לשם שיציל אותי, זה פחד, פחד, העיניים נשרפות, אתה לא יודע איפה עושים את הראש שלך. אני אומר לכם, אני חוזר הביתה, אני אומר תודה לשם, תן לי להיות פה, תן לי שקט, השם, תן לי שקט. אין לכם מושג רבותיי, מה זה הכיף הזה של לשבת בבית השם, שבתי בבית השם כל ימי חיי לחזות בנועם אדוני לבקר בהיכלו, דוד מלך ישראל, יש לו הכל, מה הבקשה שלו? אחת שאלתי מאת אדוני, אותה הבקש. שבתי בבית אדוני כל ימי חיי. איפה רוצה לשבת? בית משדרש. לחזות בנועם אדוני לבקר בהיכלו. מה זה? אחת שאלתי, ומה זה אותה הבקש? קודם כל אכלת שאלתי בעבר,
ואותה אבקש גם בעתיד. אתם יודעים שהבקשות של האדם בנפשך החיים שלו משתנות. שהוא קטן, הוא רוצה אופניים, הוא גודל, הוא רוצה רול בלייד, אני יודע מה, הוא רוצה אופנוע, הוא רוצה אחר כך טרקטורון, הוא רוצה אופנוע ים, הוא רוצה חסקה. פעם היה המילה הזאת חסקה, הם שכחו מה זה בכלל. תגיד לילדים חסקה, מה זה? הוא רוצה רחבן, הוא רוצה, אני יודע מה, ללכת בגלשנים במים, כל אחד עם השטויות שלו, הקשקושים משתנים עם השנים. דוד המלך אומר, ריבונו של עולם, לא, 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 אחד שאלתי בעבר, אותה אבקש בעתיד, הדתיים, סטטיים. תן לי תורה, תן לי יראת שמיים, תן לי עבוד השם, תן לי יראת השם. תעזוב אותי מכל השטויות. מה מעניין אותי העולם הזה? שטויות, זה משחקים, צעצועים של ילדים. אבל יש גם דבר אחר. מה זה שאלתי? אז מה זה אבקש? מה ההבדל בין המילה משאלה לבקשה? מישהו יודע? מה ההבדל? משאלה, בקשה, זה לא אותו דבר? לא, ממש לא. שפת הקודש יש לה משמעויות לכל מילה. משאלה ובקשה הם שונים לחלוטין. משאלה זה אדם אומר, אני רוצה שיהיה לי מיליון דולר. אוקיי. מה תעשה איתם? תוכל אותם? מה תעשה מיליון דולר? תחרחץ איתם? מה יש? מיליון דולר זה כסף, אין מה לעשות עם זה. בקשה זה כבר דברים שאני יכול לקחת את מבוקשי במשאלה. אני יכול עם הכסף הזה במיליון דולר קנות בית, זה הבקשה הראשונה. ואני רוצה רכב, זה הבקשה השנייה. ואני רוצה, אני יודע מה, לקנות עסק, זה הבקשה השלישית. ואני רוצה לקנות לי יחטה, זה בקשה הרביעית. ואני רוצה לקנות שחטה, זה בקשה השלישית. או כל הזמן, אז יש משאלה ויש בקשה. אז תמיד בעולם זה מתחלק לשניים, משאלה ובקשה. קודם כל אני רוצה כסף, ובכסף הכסף יענה את הכל. אומר דוד המלך, אצלי בתורה ריבונו של עולם, גם המשאלה וגם הבקשה היא אחת. אחת שאלתי אותה בקש. אצלי זה אחד, זה שונה מהעולם. בעולם המשאלה והבקשה הם שונים, ואצלי שניהם זה אחד. אחת שאלתי אותה בקש. מה המשאלה? תורה. ומה הבקשה? עוד תורה. זה מה שאני רוצה. זה לא רוצה שום דבר. יש מאושר כמו אדם שלומד תורה, תשאלו את הרב אורי זוהר. יש מאושר כמו אדם שלומד תורה, תשאלו את הרב שטיינמן. יש מאושר כמו אדם שלומד תורה, תשאלו את מרן הרב עובדיה. יש מאושר כמו אדם שלומד תורה, תשאלו את הרב שך. יש מסכן כמו אדם שטובע בתאוות העולם הזה, תשאלו את כל הרשעים האומללים האלה. אומללים ריקים, ריקים, ריקים. אמרתי לכם מה אמר הרב אורי זוהר. אמרו לי, אתה לא מאושר שאתה חילוני ואתה על הבמות? אמר, אני אגיד לכם. תשאלו אותי, אני עונה, הוא אומר לכתבת. כשאני בבמה, אני מאושר, באותו רגע אני שר, מסתכלים עליי, צועקים לי, עושר מדומיין שכולם מריעים לי וכולם עושים לי כבוד. שאלי אתי 5 דקות אחרי זה שאני אלך הביתה, איך אני מרגיש? רק, מסכן, עלוב, אין לי מה לעשות עם החיים שלי. אבל היום תשאלי אותי, אומרת, היום שאני לומד תורה, שאלו אותי איך אני קם, הכי מאושר בעולם. באיזה ריצה אני רץ להתפלל, איזה ריצה אני רץ ללמוד ולהספיק עוד לימוד ועוד לימוד ועוד לימוד ועוד לימוד ועוד לימוד, חברו את הזה וחברו את ההוא וחברו את הזה וחברו... עד 3 בלילה כל יום, שן כמה שעות ועוד פעם קם ועוד פעם. וואו, מה יש לכם אתם? תלמידי חכמים נהנים מהתורה וכל הזמן מתגעגעים לתורה. אתם יודעים, תורה נמשלה למים, תורה נמשלה למים. אוי כל, כל צמא לכו למים ואין מים בין התורה. דג נמצא בים, כמה מים יש בים? כמה מים? מישהו יכול להגיד לי כמה ליטרים יש שם? זה אין סוף של מים. 2/3 מהכדור הזה זה מים. שזה כדור הארץ נראה בצבע כחלחל, כי זה הסיבוב שלו, הצבע של המים כביכול, המים לא כחולים, רק השתקפות. אז זה נהיה צבע תכלת, וזה הכדור שלנו. רבותיי, 2/3 מהעולם מים. דג נמצא בתוך המים. הדג נמצא בתוך המים. כשאדם נמצא בתוך המים, רבותיי, יש לו כמה מים? אין סוף של מים. אתם יודעים מה קורה כשיורד גשם? אומרים חזל, כשיורד גשם הדג עולה למעלה ובולע את הטיפה שעל ירדה עכשיו. תגיד לי, אתה מדרום? תראה כמה מים יש לך, מה יש לך מהטיפה הזאת? מים, מה אתה מבול? לא, אני צמא. בואי נה, אתה לא צריך לברך פה בורא נפשות, זה פה צריך לבל תפילת נעילה. תראה כמה, מה אתה נורמלי? מה יש לך אתה? כמה דג, כמה שמיים יש לו, תמיד הוא רוצה עוד טיפה. אומר אותו דבר בבני תורה. כמה תורה שיש להם, תראה, כולם יושבים ועסוקים בתורה. יוצא ספר חדש, בזמנו שהרב עובדיה יוציא ספרים. אותו שנייה, רבותיי, 10 דקות, אין את הספרים בשוק. וכולם,
אני אספר לכם, חמי עליו השלום, הרב הגאון היה מגדולי הדור, הרב הגאון רבי בנימין יהושע זילבר, זכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו יגן על כל ישראל, שהיה תלמידו של החזון איש, ששהיו באים מבקש ברכה מהחזון איש, כל בני ברק יודעים את זה, היה אומר להם אל תבואו אלא לכו אצל בנימין הצדיק, כך קוראים לו, בנימין הצדיק, כי הברכות שלו מתקבלות, אני ראיתי את זה בעיניי, זה פילה פלאות, הפה שלו, הוא היה קודש קודשים. ואני הייתי גר, הוא גר ברחוב סמטת, ברחוב אביה ורבה, עולים שלוש מדרגות ואני גר כאן, ממש מרחק של חצי דקה. אני גר ברחוב סמטת רעבד. יום אחד, זה לא קרה מעולם, 7 בבוקר, הרב דופק לי בדלת, התעלפתי. אני פותח, אני אומר, הרב, ברוך הבא, הרב ייכנס, מה הרב? אני תעשה לי טובה. אין לי סבלנות לחכות. אמרתי לו, מה קרה? אמרתי, תגיד לי, רב עובדיה יוסף, תמיד שמוציא ספר, רבי העומר, הוא שולח לי. יש לו ספרים בבית, לידיד נפשי, הרב הגאון הצדיק, רבי בנימין יהושע זילבר. כל הספרים של הרב עובדיה, שהוציא, כותב לו ושולח לו. אומר לי, רבי העומר חלק טס, יצא ועוד לא הגיע אליי, אני חייב לראות את זה, יש לך אולי? תודה לו הרב, בשמחה, הבאתי לו, תודה רבה. אתם יודעים מה קרה? נתתי לו את זה, אחרי שבוע ראיתי, הוא סיים את הספר. הוא היה יושב על הספר יום יום, סיים את הספר. היה אומר לי, היה מתענג. מה אתה יודע כמה ספרים שלו בבית? מה אתה? אין. וואו, יצא ספר חדש. מה כבר יכול להיות שם? איזה דיוני, ואיזה מהלכים בהלכה, ואיזה מהלכים בהגדה, ואיזה... גן עדן עלי אדמות. מה אנשים מתעסקים, שטויות, באבלים, בקשקושים, בדברים שאין להם שום... שום ערך, שום המשכיות, הכל דברים הווים ונפסדים. כל היום בתוך הסרטים, כל היום בתוך האייפון, מדפדפים, מגדילים ומקטינים, ומעביר ראשון ראשון, הרבה מחילה לחטאים, סליחה לפושעים. תגיד, לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? זה ייתן לך תוחלת לחיים שלך, זה ייתן לך מציאות. אתה מכור, אתה מסכן, אתה לא מבין את זה. תשב תלמד תורה, תראה, תמצא, תראו, ישבנו לפני השיעור, דיברנו קצת בהלכות ברכות, ככה בקטנה, איזה תענוג. אתה לומד את ההלכות עם הראשונים ועם האחרונים, ועד אחרוני דורנו, וחילוקים דקים לפה ולשם, וחילוק קטן יכול לשנות את ההלכה מקצה לקצה, וזה אם זה בהלכות תפילה, ואם זה בהלכות שבת, ואם זה כל הדברים כולם, זה וואו, אתה נמצא בתוך גן עדן, מה מעניין אותי מה נעשה בעולם, תגיד לי. מה אכפת לי עכשיו לראות מה נעשה? אני יודע ברוסיה שנלחמים, שיוכלו אחד את השני, מעניין את הסבתא שלי. פעם שבאו לאדמור מיללו ועליו שלום, אמרו לו שפרק ופרס ועיראק נלחמים ביניהם. אמר, יהי רצון ששניהם יצליחו טוב טוב. כך הוא אמר. שיוכלו אחד את השני, מה זה, מה אני אעשה להם? כל עוד הם מתעסקים עצמם שיש, מה מעניינים אותי יותר מדי? אני מעניין אותי, עם ישראל, התורה, המצוות שלנו, יש לי מה להתעסק איתם? לכן כל אחד צריך לדעת, צרור את המדיינים ויקיתם אותם כי צוררים הם לכם. תדע לך, מי שמחטיא אותך, אותו אחד שמחטיא אותך זה אותו אחד שהוא הכי מסוכן בעולם. תדע את זה. אני שומע אנשים, אומר אני בעל תשובה, טוב? במה אתה בעל תשובה? מה, לא רואים? גם לבן לדן יש זקן, אז הוא בעל תשובה. ראיתי עז עם זקן, אז מה, הוא בעלת תשובה, העז הזאת? ראיתי דוב עם זקן, אז מה, זה הרב דוב? זה דוב. תבוא אליו, תראה, תן לך חיבוק, וישלח אותך לעולמי עד. אז מה? לא, יש לו כובע. קשקושים. רבותיי, מה שיעשה אותך בעל תשובה זה לא פאות ארוכות מפה ועד אחר כך, ותתפוס איתם גם סוסים, זה לא מעניין. זקן ארוך ליד ברכיים, זה מסכה טובה לפורים. לבוא לחשוב שאם תשים מעיל ארוך וזה כובע, לא יודע מה, זה לא זה. מה אצלך בתוך רוח שלי? אז יש אנשים אומרים, אני בעל תשובה. מה עושה אותך בעל תשובה? עשית את עיקרי התשובה שכותב בספר שערי תשובה רבנו יונה? עברת עליהם. למדת שאתה צריך לשנוא את עברך, לשנוא את הרע? אתה יודע את זה? אם אני שומע היום בעל תשובה שאומר, בוא תראה, אח שלי, איך הייתי נראה פעם, והוא מחייך. איזה חתיך, איזה גבר. אתה לא חזרת בתשובה בחיים שלך. אם אתה מתגאה במה שהיית ואתה לא מתבייש בזה, אתה לא יודע מה זה לחזור בתשובה. אתה צריך להתבייש ולהעלים את הראיות איך היית נראה פעם. אני צריך לסנוע את זה.
זאת אומרת כך, יש אנשים שהם יכולים להגיד, אני בעל תשובה. טוב? אתה רואה כדורגל בשבת? חס וחלילה. זה שבת, אני בודק מה היה התוצאות, אולי אני גם רואה שידור חוזר. תדע לך שלא חזרת בתשובה בחיים שלך. למה? אני אגיד לך פשוט. קודם כל לדעת שלראות במוצאי שבת או לשמוע בשבת שידור חוזר משבת, זה איסור. כל הפוסקים. למה? זה צולם בשבת? לצורך ישראל? זה אסור לישראל לעולם. דבר שנעשה לצורך רבים, כך כותב חתם סופר, הרב עובדיה פסק את זה להלכה, כולם פסקו את זה להלכה. אסור לך לראות את זה. תדע לך שאתה נהנה מחילול שבת יוצא עבירה. קודם כל. דבר שני, איך אתה יכול להתעניין בתוצאות של כדורגל, בו בזמן שאתה יודע שהכדורגל הזה מחטיא את הרבים? יש לך מושג כמה קשקו בצער על הכדורגל הזה, כמה חילול שבת יש בשבילו? כמה שנאת חינם, אנשים מרביצים אחד לשני, הורגים אחד לשני. יש לך מושג כמה? ואתה מתעניין כמה, כמה? מה, הפסדנו? הוא אומר, הפסדנו, כאילו הוא הפסיד. מי זה הפסדנו? מה הפסדת, אח שלי? ספר לי מה הפסדת, אולי גם אני אבדוק, אם אני הפסדתי גם. מה הפסדנו? וואלה, כמה יחד, אתה חולה? אתה בדקת את עצמך, אח שלי, עשית בדיקה, אולי משהו נדפק לך. אתה מסוגל להגיד לקדוש ברוך הוא שאתה בעל תשובה שאתה אוהב אותו, בו בזמן שאתה אוהב את מה שהשם שונא? אתם יודעים מה אנחנו אומרים בבידוי של הקדוש יום הכיפורים, שרבנו נושאים? את אשר אהבת, שנאתי, ואת אשר שנאת, אהבתי. איך אתה יכול לראות משהו שהשם שונא? אני לא מבין את זה. ואתה אומר שאתה בעל תשובה? אח שלי, יש לך הרבה על מה לעשות תשובה. הרבה על מה? אתה צריך לשנוא את זה, ולהגיד, אני לא רוצה לשמוע מה זה כדורגל. אני אספר לכם, יש לי תלמיד בישיבה, קוראים לו מאור. מאור מדעי, בחור תימני. הגיע אליי לישיבה עם ג'ינס, עם חורים בשני הברכיים, חילוני גמור, הוא בא אליי, אומר לי, אני בא לי רק לשבת יום אחד. אמרתי לו, שב, שב. ישב, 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 וכיוון שישב, עמד סופו לשבת, וכיוון שישב, סופו להיות דוס. וזה מה שנהיה. אז הוא ישב בישיבה, והתחיל ללמוד, מה שמכיר אותו, ישחיל ללמוד בישיבה, ופתאום הוא מחליף בגדים, ונהיה, נהיה בן תורה, וכל פעם הוא בא אליי, אומר לי, הוא היה שרוף על כדורגל ברמות על, היה לו כרטיס, מנוי. אמר לי, הרב, אני הולך לכדורגל. הולך, בחיים, בחיים, אני לא מתעסק עם זה. אין, בעל תשובה לא מדבר איתו. הולך. הלך, הרב יש משחק היום, אתה זוכר, כן? אני הולך, הולך. פעמיים, שלוש, ברביעית, הוא כבר בא אליי. הרב, תגיד לי, זה בסדר שאני הולך כדורגל? אני עומד בישיבה, אני הולך כדורגל? כי הוא לא יודע. זה אתה צריך לדעת, אני לא יודע, אני לא הייתי בכדורגל. אתה תגיד לי אם זה מתאים להיות שם. תגיד לך את האמת, לא מרגיש שייך. אני מדבר איתכם על אדם שהיה קורא הגדרות, שוגע על כל המוח. אז מה אני אעשה? אני לא מתערב לך, נשמה, אני לא יודע, לא מתערב, לא תגיד, אמרתי לך. לא, לא, אני רוצה שתגיד. אמרתי לו, אם תשמע בקולי, כפי דעתי לא כדאי לך ללכת. אומר, נכון, גם אני חושב שלא. אמרתי לו, איך תראה בטלוויזיה, אצל אמא. הרב, תאמין לי, אני לא אמדתי בחיים שלי שאני לא אהיה במשחק. אבל וואלה, אני אומר לך את האמת, אני מרגיש לא שייך. לא הולך. שבת, בשבוע הבא, הלך רב בטלוויזיה. שבוע אחרי זה רב בטלוויזיה, אחרי שבועיים, שלושה, אומר לי, הרב, זה שייך שאני רואה בטלוויזיה, ככה ליד המשפחה שלי, מסתכלים עליי, באמת בישיבה, רואה טלוויזיה, רואה כדורגל. הוא לא יודע, זה אתה תגיד. מה אני אגיד? אמרתי, לא יודע, אתה אמרת שאתה מרגיש לא שייך, אני לא הייתי שם, אתה מרגיש שייך או לא? אמר לי, לא. אמרתי, מה עכשיו תשמע ברדיו? שימו לב. שמע ברדיו אחרי כמה זמן, אומר לי, הרב, אני לומד תורה, אני שומע ברדיו כדורגל, זה נראה לך שייך? אמרתי לו, אני לא יודע, אני שומע, אתה צריך להרגיש. אני אגיד לך את האמת, אני רואה את אבאי רבה, אבאי גול! נכנס לי פה אבאי רבה, כאילו משחקים כדורגל. לא מסדר. אמרתי לו, יא חביבי, לא טוב, לא צריך. יום אחד הוא בא אליי, תקשיבו טוב, אומר לי הרב, תקשיב דוב. חבר התקשר אליי וביקש ממני לקנות את הכרטיס מנוי, אומר לי, זה הרבה כסף. הרב, אפשר למכור לו? אגיד לך את האמת, אמרתי לו, אתה מכשיל את הרבים. גדול מחטיא אותי מן הרגוע, הוא הולך לשם בשבת. אל תמכור. מה אני אעשה? אמרתי, לא יש לך מספריים טובות? נגזור לארבע. יש לי את זה חבל, אני אביא לכם את זה בלי נדע שבוע הבא, אם נזכור, אני אביא את זה מהמשרד. יש לי את זה בתוך שקית, גזור לארבע. אמר לי, הרב, תזכור, תראה את זה. גזר אותו לארבע. אותו שנה הגיע פורים. במאור כבר היה נראה חרדי לכל דבר. פורים. אתם יודעים, כולם שותים בפורים, יש סעודת פורים בישיבה, שותים. הוא שתה בקטנה, הוא בכלל לא השתכר. חבר שלו מתקשר אליו, מאור, מה נשמע, כפר עליך?
אתה יכול לתת לי בבקשה את המנוי שלך לכדורגל? אמר לו, נשמה, אני לא בעניין. מה הוא לא בעניין? עכשיו את לידו, אני שומע את זה. אתה בחג גם תמות בתוך כדורגל, הוא אומר לו. אמר לו, חמוד, אני לא בעניין. טוב, תביא לי את זה כרטיס, אל תהיה בעניין. אומר לו, גזרתי אותו. טוב, שתהיה סך, התקשר אליי, הוא אומר לו. הוא לא מאמין. הוא לא האמין בשום אופן, הוא אומר לו, תקשיב טוב, אני מדבר איתך צלול, תקשיב, הוא אומר, כן, כן, אני מכיר את הצלול הזה, בסדר, נו, נו, אתה בלי כדור, זה לא יכול להיות, אתה הראש שלך כדור, אומר לו. כן, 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 לא מדבר אליו. אומר לי, הרב, הגעתי למצב שלא מעניין אותי אפילו לשמוע מה היה התוצאות, אתה מאמין, אם היית מספר לי את זה פעם, הרב, אני הייתי מוכן לקרוא לבן שלי אחד מכבי, לשני חיפה, אתה מבין על מה אני מדבר? ויש כאלה משוגעים. יש לי תלמיד אחד בישיבה, רבותיי, תקשיבו טוב. מה זה תלמיד? אחד מהבחורים שהיה בא לשיעורים, אומר לי, אבא שלי, הוא גם יצא משוגע כמו אבא שלו, גם היה משוגע על כדורגל. הוא אומר לי, אני הייתי בן 3, היה לי קוקו עד פה. אומר, אבא שלי, רואה בבית המשחק כדורגל, והפרעתי לו לרגע בתור ילד בן 3. הוא תפס לו מהקוקו, ודפק לו את הראש בתוך השולחן, פתח לו את הראש לחצי. שמעתם מה אני אומר לכם? אשתו צרכה, הוא אמר לה, זוזי לפני שנשבור גם את הראש. קח את הילד לבית חולים, אמר שיגמר המשחק. שמעתם? היא קראה לשכן שיקח את הילד לבית חולים. הוא עכשיו בתוך הוא עכשיו בתוך העבודה זרה שלו. שתבינו איזה מטורף בן אדם יכול להיות. על מה ועל מי? נראות אנשים עם שערות ברגליים נותנים בעיטות לכדור. חבר'ה, מישהו פה התחלק על בננה. תראו על מה אנשים מוכרים. והכי מצחיק אותי, מה עושים הדתיים? מה אתה עושה? אתה רואה כדורגל, אני רואה גמרא. רואים חרדי יושב בתור לקופת חולים, לרופא שיניים, לא משנה איפה, רואים גמרא, רואים ספר, רואים תהילים. אדוקים, אדוקים, פנאטים. עכשיו תגיד לי, שאתה רואה בן אדם יושב בתור, כולם בסדר. מה הוא עם הפלאפון? למה זה לא פנאטי? כי אתה מפגר. הוא לפחות עושה משהו רציני, פלל לאלוקים, מה אתה עושה? חטט לראות מה קרה להוא ומי מת ומי קפץ ומי נחנק. תגיד, אתה מפגר? מה זה ייתן לך בחיים שלך? ספר לי. הכל בסדר, תראו, מה שחרדי עושה זה משוגע, והם הכל בסדר, אתה מבין? אנחנו המשוגעים, והם המתורבתים, והחכמים, והנבונים. אוי, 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 רבותיי, יום אחד בבנק, תור, אנשים מחכים, זקן אחד עומד, עכשיו, אתה יודע, הוא עומד בתור, עכשיו הוא לא שם לב, שבכלל שאלה לפונה מתפנים, והוא מבוגר, בין 80 עוד מעט, הוא משחק טטריס. עכשיו, אנשים מחכים, לא מבינים למה הוא לא מתקדם. אבל הוא ראשו ורובו הוא ממש כמו המקובלים שמצאים אמצע לימוד קבלה. הלו, מה, כדי? סליחה, אם היה חרדי עומד ככה עם ספר, כולם היו בזים לו. שנתי עם ספר, מה הבנק? ספר, כל מקום ספר. ואתה? יושנים עם האייפון, איך שהוא קם? כל הזמן בתוכו, זה פשוט לא להאמין. אתה חי? הצדיקים, אפילו במידתם קוראים חיים. אתה אפילו שחי מת, רשע. זה הרשע המסכן, האומלל. אבל רבותיי ועמך כולם צדיקים, תדעו לכם, עם ישראל פילי פלאות. היום הדור שלנו השתבח שמו לעד, אני אומר לכם, אנשים, זה לא רוע, זה חוסר הבנה וחוסר ידיעה. כי אתה רואה את העם ישראל איך מתעורר. איך אנשים שומעים שיעורים, כמו שסיפרתי לכם על נהג משאית, אז אומר לי, הרב, תשמעו מה אומר לי, חכם היה, הרב, אני רוצה להגיד לך, אתה הולך לשיעורים? יושבים מולך אנשים? גם אם ישבו לך רק לידך רק שתיים, תהיה שמח. הוא אומר לי, אתה יודע כמה נהגי משאיות כמוני שומעים אותך כל היום? אתה יודע כמה אני שומע אותך? אתה יודע כמה אני מתחזק ממך? אתה יודע כמה כמוני יש? אתה מבין? אל תסתכל מי יושב מולך. אתה יודע לך שמשתובב, וזה עובד יום יום. הוא אומר לי, אני התקשרתי. אתה יודע כמה לא מתקשרים אליך? אתם מבינים על מה הוא צודק? אתה מבין כמה לא מתקשרים? כל אלה שהתקשרו אליי עד היום, זה ממש המון. אבל זה אפילו לא פרומיל מהמציאות של אלה שבאמת עברו מה שעברו על ידי מה שהם שמעו בשיעור והתחזקו. אז מה? אתה, שם בעזרת נשים, לא תחזק עוד אחד להגיע לשיעור תורה? להכיר את השם יתברך? לא יש לך איזה דיסק או דיסק אונקי? אני לא אעביר אליי עוד אחד, כך תשמע בן אדם. וואו, השמיים נפתחו, הוא לא מכיר את זה, הוא לא יודע מה זה, הוא לא שמע את זה בחיים שלו. הוא לא יודע, חינכו אותו עקום. הוא כמעט היה גם כן מהשבט זולו, הולך לתפוס הראיות בשטח. מה הוא יודע מה החיים שלו? הוא לא יודע. מי שיכיר לו את הקדוש ברוך הוא זה אתה, אני, אנחנו.
אנחנו נעשה עבודת צוות. אני פה עומד, אתה מביא את החברים שלך, ואנחנו ביחד, רבותיי, מיני ומינך התקלה סילה, ככה מגדלים את שמו של הגדלו לאדוני איתי, ביחד, ונרומם שמו יחדם. מעולם יהיה איתנו וזכה אותנו באמת לחזק את עם ישראל ולהתחזק, ונזכה בעזרת השם יתברך להיות עבדים נאמנים לשם יתברך, ללכת במאור התורה, והתורה תגן עלינו ועל כל ישראל, נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.